עוגת יום הולדת ליום ההולדת 5 של דריה. עבדו ועמלו עליה בעבר רבה טליה, לירון, דרה, וגם דריה עזרה. ודורון. ודורון? מה דורון עשה? תמכתי. דורון תמך נפשית. טים ספארי, פחות או יותר. יפה. עוד סיבוב אחד. העץ שלנו. השיחים המטפסים. הפיל מאחור וגם מלפנים. תנין, תוכי וקופיף. עם 2 בננות שדריה הכינה. ופרפרים קטנים. בשביל הצבע. זהו. היה כיף.